חרידה ותהיה לנו בנצחת ותעבור למקום הראשון, תהיה תלויה רק בעצמה, היא תתמודד עם הקבוצות הקטנות יותר והיא תוכל לשמור על המקום של המאה יום עד סוף העונה. הפועל תל אביב עולה ראשונה והאווירה עכשיו היא אווירה באדום. עוד מעט יעלו שחקנים מכבי תל אביב והצד הצהוב יאמר את דברו. שלי יחימוביץ' שאלה אותי לפני דקות אחדות האם אמנם יוכנסו שמוני אשם וחזיזים למגרש. אין מה שאפשר לעשות כנראה. עכשיו עלו גם שחקני מכבי תל אביב, כנראה שאוהדי מכבי כאשר הצד האדום הוא לא אפוף אשם. דור קשטן מול ניר קלינגר, שני דורות של מאמנים, קשטן בין ה-58, קלינגר בין ה-36.